ערב טוב נשים יקרות, בואו נברך שנזכה בעזרת השם לקדם פני משיח צדקן ברחמים בואים במראה בימינו אמן. אליהו נביא אליהו תשפילה גלדי במראה במשך דוד אילנו וזכור לטוב. ונזכה בעזרת השם לראות בבניין בית המקדש השישי במראה בימינו אמן. כי עין בעין נראו בשבת אדוני ציון. אתה תקום תרחם ציון כי עת לך ננה כי בא המועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש ימינו כקדם. ונזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. השם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך. ובעזרת השם כל מה שאנחנו עושים זה בשם כל ישראל. השיעור זה לרפואה שלמה של כל הפצועים, של כל הפצועים וכל החולים בעם ישראל, מאלף עטף בעזרת השם, ולרפואה שלמה של מרים אסתר, מרים אסתר בת יוכבד בעזרת השם. ובעזרת השם שכל החטופים יחזרו לשלום הביתה בריאים בגופם ונפשם, ושהקדוש ברוך הוא ייתן נחמה לכל המשפחות בארץ ושאיבדו את היקירים שלהם, ושהקדוש ברוך הוא יקום דמם של כל הנשמות שמתו על קידוש השם ועל כל החיילים שמתו על קידוש השם. השם יקום דמם בעזרת השם. השיעור זה לילוי נשמתם, ובעזרת השם שילכו, החיילים ילכו לשלום, חיילי צבא הגנה לישראל ילכו לשלום ויחזרו לשלום הביתה. ושהקדוש ברוך הוא בעזרת השם מזכה אותנו, שנוכל לראות את המנורה הדולקת בבית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן. בנות יקרות, אנחנו פרשת וישב, אנחנו לפני חנוכה, חנוכה, חג האורים בעזרת השם. אנחנו מדליקים את המנורה בצאת הכוכבים, חצי שעה היא צריכה להיות עדיין הנרות דולקים אחרי צאת הכוכבים, ומניחים אותה בחוץ בחושך על מנת, מדליקים בזמן שחשוך ועוד מניחים אותה בחוץ מצד שמאל של הדלת, וכשנהיה מוקפים במצוות מצד ימין, מזוזה מצד שמאל, חנוכיה, ואם זה גבר שהולך ויש עליו ציצית, אז הוא מוקף במצוות בסייעתא דשמיא. אנחנו על ידי זה, על ידי זה אנחנו מקרבים משיח, ואומרים חכמנו זכרונם לברכה, שאיך אנחנו מקרבים משיח את זה, כשמצד ימין יש מזוזה, מצד שמאל חנוכיה. אז דבר מאוד יפה, עומדים הנערים על הפתח ומבקשים צדקה בחנוכה, ואנחנו יודעים שצדקה מקרבת גאולה, וצדקה תציל ממוות. ואיך היא מקרבת גאולה? כי כשאדם נותן צדקה הוא משלים את שם השם, כי המחשבה והמטבע זה היוד של השם, החמש אצבעות זה ההי של השם, היד שמושטת זה הוו של השם, והיד שמושטת לקבל את הצדקה זה עוד ה' של השם, עוד חמש אצבעות, זה יוד כיוו כשם השם של חסד שמשלימים אותו. יתרה על כן, כשאדם נותן את הצדקה ובעל הבית פותח את הדלת ונותן את הצדקה, אז על ידי זה הוא מקרב את הימין ואת השמאל, כי ימין מזוזה, ימין זה יוד, מזוזה זה מים, אז יש לנו מי, יוד ומם, ראשי תיבות יוד, ימין מזוזה, ראשי תיבות זה מי, ואחר כך יש לנו שמאל חנוכיה, שזה שח, שין וחטא הראשי תיבות, שין חטא ויוד מם ביחד, כשמחוברים ביחד, זה משיח. אז על ידי זה אנחנו מקרבים משיח, אנחנו מחברים את היוד מם ואת המם ואת השין חטא, וביחד זה הופך להיות משיח וסייעתא דשמיא. אז ואנחנו מדליקים את המנורה בחוץ, בחוץ, גם במקום שהמקום הוא חשוך, גם במקום שצריך להאיר בו את הנשמה, גם למי שרחוק, שלום שלום לקרוב ולרחוק, גם למי שרחוק וגם למי שקרוב, בסייעתא דשמיא אנחנו מאירים, החנוכיה מאירה, ועל ידי זה אנחנו משתמשים בשמש, והשמש הוא זה שמדליק את כל הנרות. ותשימו לב שהשמש הוא יותר גבוה מכל הנרות, זאת אומרת שמי שמדליק ומזכה את הרבים, ולזיכוי הרבים זה לא רק מי שנותן שיעור תורה בבית כנסת או בישיבה או בבית של מישהו, זה גם מזכה הרבים, זה אבא ואימא שנמצאים בבית, או אח בכור, או אחד מהאחים שמזכה את אנשי הבית לחזור בתשובה ולראות את האמת מתוך השקר בעולם הזה, זה גם מזכה הרבים. למה הוא מזכה את בני הבית בעזרת השם? אז אנחנו רואים שהגענו לחנוכה בשביל להאיר את העולם, בחנוכה הטבע עצמו הוא מעל הטבע.
ובחנוכה מותר לבקש ניסים. אומר רבי חיים פלאג'י, לא רק שמותר לבקש ניסים, אלא צריך לבקש ניסים. כי אנחנו יודעים שאדם לא צריך לבקש ניסים, כי קטונתי מכל חסדים, אומר יעקב אבינו. מאחר וכשאדם מבקש נס, ואם כן עושים לו נס, כי הוא לא יודע אם יעשו לו, לא יעשו לו, אבל אם כן עושים לו, מנקים לו מהזכויות שלו. אז בנות יקרות, בחנוכה לא מנקים מהזכויות, אלא אדרבה, אומר רבי חיים פלאג'י, שבחנוכה צריך לבקש נס, אנחנו צריכים לבקש משיח, לבקש שנזכה בעזרת השם, לראות במלכות שמיים, מלכות בית דוד, בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. כי ברגע שיתגלה משיח בעזרת השם, יהיה שלום סביב העולם, ושלום בכל העולם בעזרת השם. והקדוש ברוך הוא יקיים ושחט ליצר הרע. זאת אומרת שהוא יוציא את המרירות מהיצר הרע. אז במהרה בימינו אמן בסייעתא דשמיא. ואנחנו עכשיו פרשת השבת היא שבת וישב. אז בואו נלך לפרשת וישב. ומדובר ביוסף הצדיק, אנחנו רואים יעקב אבינו, וישב יעקב בארץ מגורי אבי, בארץ כנען, ואחר כך כתוב אלה תולדות יעקב יוסף. אז בואו נלך ונראה מה השם רוצה. השאלה שלנו היום בשיעור, מה השם רוצה מאיתנו? מה השם רוצה מאיתנו? תראו כמה דפיקות בדלת, השם דופק לנו בדלת. וזה דפיקות חזקות בדלת. אז מה השם רוצה מאיתנו? קודם כל, השם רוצה שאנחנו נהיה מאוחדים, לא רק בזמן של מלחמה, אלא גם בזמן של שלום. איך אפשר להיות מאוחדים בזמן של שלום ובזמן של מלחמה, כשאנחנו מלמדים זכות אחד על השני? כשאנחנו רואים את היופי אחד של השני, אז אנחנו זוכים בסייעתא דשמיא ללמד. אז אנחנו זוכים ללמד זכות ולהיות מאוחדים. אני רוצה רק להגיע. בואו נלך לפרשה. ואנחנו רואים בכתוב בפרשה, אלה תולדות יעקב יוסף. מכאן אנחנו למדים מה רוצה הקדוש ברוך הוא מאיתנו. אלה תולדות יעקב יוסף, שאנחנו נוסיף על כל מה שאנחנו עושים. במה אנחנו נוסיף? אז באמת, לפני כמה ימים שאלו אותי על זה, במה נוסיף? אנחנו קוראים תהילים, אנחנו קוראים פרק שירה, אנחנו קוראים שיר השירים, אנחנו מתחננים לקדוש ברוך הוא, במה אנחנו נוסיף? אז הגברים יוסיפו בלימוד תורה, חוק לישראל. בשביל עם ישראל, שיגן על הקדוש ברוך הוא עם ישראל, כי חוק לישראל, כל יום וכל יום, כל יום ויום מהשבוע, מהפרשה, היא מחולקת לשישה ימים, וכל יום מחולק לפרדס, לפשט רמז דרש וסוד. זאת אומרת, שיש לנו חלק מהפרשה, עם תרגום אונקולוס, ואחר כך יש לנו פירוש רשי, או פירוש בנתנורה, זה תלוי באיזה ספר של חוק לישראל אנחנו לוקחים. יתרה כן, יש לנו את המשנה, יש לנו את הגמרא, יש לנו את הזוהר הקדוש, יש לנו את הרמב״ם, יש לנו את ההלכות, יש לנו דברי מוסר. אז זה מפורט כל יום ויום על פי הפרדס, על מנת לתת זכויות לעם ישראל. אז רצוי בטוב, גם תלמיד חכם אומר אריזל, צריך ללמוד את חוק לישראל, אז להוסיף בתורה, להוסיף במעשים טובים, ולהוסיף בלימוד זכות. ואנחנו כבנות, מה אנחנו יכולות לעשות? אז אנחנו יכולות לעשות מעשה. זאת אומרת שנקבל על עצמנו בעזרת השם להיות צנועות, כי השורש שלנו זה צניעות. אז לקבל להיות צנועות לא רק בלבוש, אלא גם בכיסוי ראש. להיות צנועות בכיסוי ראש זה להוריד את הפאה ולשים מטפחת. אז אנחנו נקבל על עצמנו להיות צנועות יותר, צנועות בדרך שאנחנו מנהלות את עצמנו, בדרך שאנחנו מדברות, בדרך שאנחנו מתלבשות, בדרך שאנחנו הולכות. הרי אתם זוכרים, בנביא ישעיהו כתוב שהיו מתופפות, למה נחרב הבית הראשון? אז אחת הסיבות שהיו מתופפות בנעלי הכיף שלהם על מנת שישמעו אותם, אז גם בזה אנחנו צריכות להיות צנועות. אנחנו באחרית הימים נמצאים. אחת התלמידות שלי התקשה לדרוש בשלומי, והיא אומרת שהיא זוכרת את השיעורים לפני עוד 13 שנים, והיא אמרה, אני זוכרת שאת דיברת על אתנה כל אחד נפל, ודיברנו על זה גם בזמן האחרון, שבסוף חיי שרה כתוב שאתנה כל אחד נפל, מדובר על 12 נשיאים של ישמעאל, ואחר כך כתוב, בסוף כתוב, אתנה כל אחד נפל, ומיד אחרי זה אלה תולדות יצחק בן אברהם.
זאת אומרת שישמעאל הוא קרש הקפיצה, הוא למען הגאולה, לא בשביל הגלות, הוא למען הגאולה, הוא קרש הקפיצה, כי זה חסד דקליפה, והוא קרש הקפיצה של משיח בסייעתא דשמיא. ולכן כתוב על פני כל אחד נפל, זאת אומרת שהוא צריך להיות פרוס על כל העולם, כי אברהם אבינו אמר לו יחיה לפניך ישמעאל, ואמר לו הקדוש ברוך הוא ביצחק יקרא לך זרע עליו, אבל אם ביקשת שאני אברך אותו אז אני אברך אותו שהוא יופץ בכל העולם. ובאמת זה מה שאנחנו רואים, אבל במיוחד בשלושה מקומות, ומהם המקומות, אז את זה בסייעתא דשמיא כבר, כשהשם זיכה אותי לתת שיעורים על ישראל וישמעאל באחרית הימים, ועל ארבע גלויות בגלות חמישית, שהגלות החמישית היא לשם גאולה, שזה ישמעאל. אז דיברנו על זה, ועל פני כל אחד נפל, נפל בראשי תיבות, נון זה ניו יורק, פי זה פריז, ולמד זה לונדון, ואנחנו רואים את זה ממש, הכל יתגשם, ואחר וזה יתגשם, אנחנו ממש בסוף. הגיע השעה והזמן שעל פני כל אחד נפל, מיד אלה תולדות יצחק בן אברהם בסייעתא דשמיא. למה דווקא יצחק ולא יעקב? כי אנחנו יודעים שבמסכת שבת, דף פי ח', אנחנו יודעים ששם כתוב פי ח' ופי ט', שם כתוב על יצחק, שהוא באחרית הימים יהיה סנגור על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא יפנה אל אברהם אביני ויגיד, בניך חטאו לפניי, אמר להם, טוב, אז תטפל בהם, אם הם חטאו יפנה לי יעקב אבינו, גם הוא יגיד לו, תטפל בהם, ואז יפנה לי יצחק, ויצחק אמר לו, השם, בניי ולא בניך? כשאמרו, נעשה ונשמע, אז הם היו בניך, בנים בחורי ישראל, ועכשיו זה בניי ולא בניך? וכבר כמה חטאו, אמר לו, 20 שנה הם לא ברי שיפוט, לא שופטים אותם, כי רק מגיל 20, ומעלה בדין של מעלה שופט את האדם. ואחר כך אמר לו, וכמה ימים הם, כמה הם אוכלים ושותים, והולכים על השירותים, והוא הוריד את זה, וכמה הם ישנים, גם את זה הוריד. ואז הוא אמר, מה נשאר? 12 וחצי שנים. אז אמר, פלגה עליי ופלגה עליך, חצי עליי וחצי עליך. ואם אתה לא רוצה שחצי עליי וחצי עליך, בסדר, אני מוכן לקבל, אומר יצחק, ואני מוכן להיות, לפדות אותם. אז תדעו לכם, בנות יקרות, לכן אלה תולדות יצחק בן אברהם, אנחנו ממש בסוף, אז מה רוצה מאיתנו השם יתברך, מה רוצה? תראו איזה דפיקות בדלת הוא דופק לנו, ברצועת עזה, ובלבנון, ותראו את טורקיה, אחר כמל, ברוך השם, השם הוריד את המסכה מכל אומות העולם. למה להיפרע מהם? זה הסוף. השם עומד להיפרע מכולם, מכל הרשעים, על פני כל העולם. רק הם לא מבינים את זה, הוא נותן עדיין הזדמנות לעשות תשובה. אז בנות, אלה אומות העולם שתומכים בעם ישראל ועומדים לצידם, יישארו באחרית הימים. השם, כי יישארו מעם ישראל, יישארו מהאומות, יישארו מהאומות שהודו על האמת, שמכירים באמת, שעם ישראל זה בני בחורי ישראל, עם ישראל זה הכתר של הקדוש ברוך הוא, שאמרו נעשה ונשמע. ועל ידי זה שאנחנו מקיימים את המצוות נעשה, ועל ידי זה שאנחנו שומעים ולומדים את התורה בעזרת השם, אנחנו בעצם מנטרלים את עשיו וישמעאל. כי עשיו מגיע מלשון עשייה, ואמרנו נעשה. אז על ידי העשייה שלנו אנחנו מנטרלים את עשיו. וישמעאל מגיע מלשון שמיעה, ישמעאל, ישמעאל. לכן כשאנחנו שומעים ולומדים תורה בעזרת השם, אנחנו מנטרלים את ישמעאל. אז בנות יקרות, במה אנחנו צריכים להרבות? אלה תולדות יעקב יוסף, להוסיף בלימוד תורה, להוסיף בין סנגוריה על עם ישראל, ללמד זכות על עם ישראל, ללמד זכות אחד על השני, במידה שאדם מודד מודדין לו. ככל שאנחנו ללמד יותר זכות אחד על השני, ככה הקדוש ברוך הוא ילמד עלינו זכות, וככה אנחנו נבטל את כל הכתרוג ואת כל הגזרות הלא טובות בעליונים, ולכן כל זה אם יש התערות הדלתת, יש התערות הדלאלה, ואז יש בחזרה התערות הדלתתה. אז בסייעתא דשמיא אנחנו רואים, בזה אנחנו עושים, על מה חרב בית המקדש, רואים את זה בפרשת וישב, והיה ביוסף את דיבתם רע אל אביהם. כלומר, יוסף השמיע לשון הרע, ואמרנו לשון הרע זה על דברי אמת, ומקוות זה שהשמיע לשון הרע, האחים שנו אותו, למה שנו אותו? כי ראו גם שאבא שלו נותן לו כותונת פסים, ויתרה על כן, אביו מלמד אותו את התורה, כי הוא היה בר חכים, הוא היה ילד חכם, וחשבו שכמו שהקדוש ברוך הוא העביר את ההבטחה מאברהם ליצחק ולא לישמעאל, ומיצחק
העביר ליעקב ולא לעשיו, חשבו שכנראה כל הברכות, המורשה שתורה ציווה לנו, משה, מורשה קהילת יעקב, מורשה של התורה תהיה ליוסף, ומורשה של ארץ ישראל מפרשת בערה, כשאומר הקדוש ברוך הוא, ובאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי ידידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, אז אנחנו, ונתתי אותה לכם מורשה, אני השם, לכן חשבו שגם זה יעבור ליוסף ולא יעבור להם, והם רצו להיות חלק מהברכות, והם לא ידעו שהם בעצם כולם מקשה אחת, כי אנחנו אומרים שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אחד, א' זה הקדוש ברוך הוא, אלופו של עולם, ח' זה 8 בגימטריה, ולכן זה שישה בנים של לאה, ועוד 2 בנים של רחל, שזה 8 ביחד, ודלד זה 4 הבנים של, 2 הבנים של בלהה, ושני הבנים של זלפה, ביחד זה 12 השבטים, וכל זה אחד. קודש בריך הוא רייטה וישראל חדו, אומר הזוהר הקדוש, פרשת החרימות, בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים שבעקבות ההוצאת דיבה ירדו עם ישראל למצרים, ולעומת זאת אנחנו משווים את זה ליהודה שממנו יוצא משיח בן דוד, ושמעון ולוי זורקים את יוסף אחרי שהוא בא לחפש את אחיו, זורקים אותו לתוך הבור. ויהודה אומר, מה בצע כי נהרוג את אחינו? כלומר, אנחנו מפלים 3 תפילות ביום, אז הנה, מה בצע? כי אנחנו הורגים אחד את השני בלשון. בצע, בית צדיק ועין, בית זה בוקר, צדיק זה צהריים, עין זה ערב. זאת אומרת שאנחנו מפללים שחרית, מנחה וערבית, אנחנו מפללים ואנחנו הורגים אחר כך את האחים שלנו בפה. אז מה בצע כי נהרוג את אחינו? ולכן מאחר והוא גילה רחמים על יוסף הצדיק, ממנו יוצא משיח בן דוד. לכן בנות יקרות, אנחנו צריכים לגלות רחמים וללמד זכות אחד על השני, ותדעו לכם, כתוב וישנאו אותו ולא יכלו לדברו לשלום. אז מה זאת אומרת שנאו אותו ולא יכלו לדברו לשלום? אז אומר על זה רבי יונתן איפשיץ, אומר דבר מאוד יפה על זה, הוא אומר ככה, זהו בעצם הצרה הגדולה של מחלוקת הפורצת בקרב האנשים, שאין איש נדבר עם רעהו ואין צד אחד מוכן לשמוע ולהבין את דברי יריבו. שכן במקרים רבים, אילו נדברו האנשים זה עם זה, היו נוכחים לדעת שכל המחלוקת ביניהם תלויה על בלימה ויסודותיה הבל וריק. כי בעצם אין שום מחלוקת. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, מה רוצה הקדוש ברוך הוא? שנדבר טוב אחד על השני. אנחנו נלך לפרשת בעלותך, אבל לפני שאנחנו לפרשת בעלותך, נלך לפרשת לך לך, ושם כתוב, ויריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט, והכנעני והפריזי הזו שבארץ. על זה שואלים חז"ל, מה הקשר בתחילת הפסוק לסוף הפסוק? כי כתוב ויריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט, כי הם רבו על גזל, הרועים של לוט לקחו את רצון לראות בשדות שהם רכוש פרטי של אנשים, וזה נקרא גזל, והרועים של אברהם היו רועים במקומות שלא שייכים לאף אחד, אז זה היה ביני מחלוקת. אבל הסוף של הפסוק אומר, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ, ועל זה נאמר, אומרים חז"ל על זה, שריב בין אחים, הגם שנויאה בשום מקום ובשום זמן, ריב כמו שהיה בינינו לפני השביעי באוקטובר, לפני אותה שבת בשמיני עצרת, בשמחת תורה, אז כתוב שריב בין האחים, הגם שנויאה בשום מקום ובשום זמן, קשה ומסוכן שבעתיים בשעה שקיימים שכנים, אויבים ועוינים. המצפים לריב האחים כדי לנשלם מנחלתם ולרשת את אדמתם. ולכן אנחנו רואים, כבר יהיה ריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט, והכנעני והפריזי הזה שם בארץ, כי רצו לקחת את חבל הארץ שהם ישבו בו. ולכן זה בדיוק מה שקרה לנו כרגע. ראו שיש פרצה באחדות, ובגלל זה קמו עלינו. ותדעו לכם, בנות יקרות, אם אדם לא זוכר את העבר שלו, אם עם לא זוכר את העבר שלו, אין לו לא הווה ולא עתיד. ומי אנחנו? אנחנו קיבלנו מורשה את התורה מהקדוש ברוך הוא, ומורשה את ארץ ישראל. אנחנו עם ישראל, הבנים של אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו בני בכורי ישראל. לכן אנחנו לא יכולים להתכחש ליהדות שלנו, לשורש שלנו.
ובקרבנו יש ערב רב שלא מרגיש את האחדות, שלא מרגיש את הכאב על עם ישראל, על יהודים שמתים, כי אין להם את האחדות הזאת, הם לא ערבים. לנו, עלינו נאמר שאנחנו ערבים זה לזה, מסכת שבועות כתוב, עם ישראל ערבים זה לזה. אבל אין את הערבות הזאת בקרב הערב רב שנמצא בקרבנו, כי אין להם את זה. לכן אנחנו, לא משנה איפה נהיה, בכל העולם, בזורים בכל העולם, גם אם אנחנו לא שומרי תורה ומצוות, אבל מיד כשיש צרה לעם ישראל, מיד אנחנו מרגישים את הכאב בלב, כל אחד מרגיש ובוכה בשביל האחים והאחיות שלו, ומיד אנחנו חוזרים לארץ, ומיד אנחנו עוזרים, אם זה בתפילות, ואם זה אנחנו לוקחים חייל, וכל אחד מתפלל לחייל, ואם זה בתרומות, ובכל מה שאנחנו יכולים לעשות. למה? כי אנחנו ערבים זה לזה. אנחנו נשמה אחת, שניצוצות של הלבושים בגופים שונים. כי אדם אחד לא יכול לעשות את כל התיקון, ולכן אנחנו מתחלקים, הניצוצות של אותה נשמה מתחלקת בגופים שונים, ואנחנו באנו לעשות את התיקון של אדם וחווה. ועל ידי זה בעזרת השם שיתגלה משיח, צדקנו ברחמים מועים במהרה בימינו אמן. ועל ידי זה אנחנו מגלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא. גם אם אדם לא מכיר במלכות של הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה למציאות, לעובדה שהקדוש ברוך הוא מולך בעולם, הוא מלך העולם. זה רק מראה שאנחנו עוד לא גילינו את האמת בעולם הזה, אבל זה לא משנה את האמת. לכן בנות יקרות, אנחנו רואים כשיש סכסוך, ובואו נסתכל מה שהם רוצים מאיתנו. אז אנחנו הולכים עכשיו לפרשת ויצא, אנחנו עכשיו ניסע קצת בפרשיות. וכתוב שם, אומר יעקב אבינו, כשהוא הולך, אבי ואמו שלחו אותו, יצחק ורבקה שלחו אותו למשפחת אמו, ללבן, על מנת שיתחתן שם עם קרובי משפחתו. וכשהוא נמצא שם, הוא רואה שיש אבן גדולה על הבאר, והוא שואל על המשפחה שלו. ואז הוא אומר, הן עוד היום גדול, לא עת תאסף המקנה. מה זאת אומרת הן עוד היום גדול? לא את היאסף המקנה, אומר הצדיק רבי נפתלי מרופשיץ, הוא היה אומר על הפסוק על זה, מה זה הן, אותיות הן? אז הוא אומר שאותיות הן לא מתחברות עם שאר האותיות. למה הן לא מתחברות? ובואו נסתכל. כי א' וא' ועוד ת', א' זה אחד בגימטריה, ת' זה תשע, א' ועוד ת', שזה אחד ועוד תשע זה עשר, שווה לעשר לאות י'. ב' זה 2, ח' זה 8, ביחד זה 10 שוב. ג' זה 3, ד' זה 3, ז' זה 7, ביחד 3 ועוד 7 זה 10. ד' זה 4, ו' זה 6, הם עוד פעם זוג, 4 ועוד 6 זה 10. אבל ה' היא אין לה בן זוג. אנחנו הולכים לאותיות הבאות, י' זה 10, צדיק זה 90, 10 ועוד 90, ביחד זה 100, זה קוף. אנחנו הולכים עכשיו לחף, חף זה 20, פי זה 80, ביחד זה 100. למד זה 30, עין זה 70, ביחד זה 100. מם זה 40, סמך זה 60, ביחד זה 100. אבל הנון אין לה בן זוג. זאת אומרת שהי ונון אין להם בן זוג. לכן הוא אומר על כך, זה רמז לכלל ישראל ולכל אדם מישראל. כל עוד נהיה בבחינת הן, זאת אומרת שלא נתחבר ביחד ולא נהיה מאוחדים ואוהבים זה לזה באחדות אמיתית, יקוים בנו עוד היום גדול לא עת היאסף המקנה. זאת אומרת שעוד לא יתגלה משיח. אבל אם אנחנו מאוחדים לא רק בשעת מלחמה אלא גם בשעת שלום, הקדוש ברוך הוא יגלה משיח, כי אנחנו ממש בסוף. אנחנו ממש נמצאים בסוף, דורכים על הסוף. אז זה תלוי בנו שיפתחו השערים והתגלה משיח בעולם, ואז יש שלום עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו יש שלום. כי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, השם ברא ראשית, אין ראשית אלא ישראל ותורה. כי ישראל זה ראשית תבואתה והתורה ראשית דרכו. הקדוש ברוך הוא קרא בראשית וברא את העולם בשביל עם ישראל שלמדו את התורה. ולכן אומר יעקב אבינו לבנו, איך אנחנו בעצם,
איך אנחנו בעצם נחיה בשלום אחד עם השני. אז הוא אומר לי, אנחנו לומדים את זה מיעקב אבינו, ממה שהוא אומר לי, יוסף הצדיק, לך נראה את שלום אחיך. זאת אומרת, אומר רבי שמחה בונה מפשיסחה, הוא אומר כך, לך נראה את שלום אחיך, ועכשיו לך, ואל תסתכל, אל תדבר לשון הרע עליהם, אל תחפש את הנקודות תורפה של עם ישראל, אלא לך ותחפש את הנקודות הטובות של האחים שלך. לך תראה את שלמות אחיך. אל תסתכל על הפגמים שלהם, אלא לך תראה את השלמות שלהם. ועל זה נאמר, על זה כתוב, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו. זאת אומרת, כמו שהשם לא רואה אבן ביעקב ולא רואה עמל ביעקב. מה זה אבן? זה רשע ביעקב. ומה זה עמל? זה עוולה ופגם בישראל. אז כמו שהשם לא רואה אבן ביעקב ולא רואה עמל בישראל, כשאדם לא רואה אבן ביעקב, אנחנו בתור אדם אינדיבידואלי, אדם פרטי, לא רואה את הפגמים של עם ישראל, אז השם אלוקיו עמו. נדע שהשכינה איתנו. זאת אומרת שענני כבוד סביבנו והשכינה איתנו, ואז אנחנו מנצחים בכל מה שאנחנו עושים, כי השם נלחם לכם. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. זאת הבחינה. ולכן, בנות יקרות, כתוב, הן עוד היום גדול, לא את היאסף המקנה. זאת אומרת שכשעם, אם עם ישראל יהיה בבחינת הן, והוא לא מאוחד, אז לא הגיע הזמן לחשוף את משיח. אבל אם עם ישראל מאוחד, כי בית שני נחרב על שנאת חינם, ושכינת חינם היא מקבילה, שכינת חינם נגרמת בגלל לשון הרע. ולשון הרע זה על אמת. אני לא מדברת על הוצאת דיבה, על שקר, שהיום הוא פרוס בכל העולם. כתוב במסכת עדויות שאליהו הנביא יגיע לקרב את הרחוקים בזרוע ולהרחיק את המקורבים בזרוע. מה זאת אומרת לקרב את הרחוקים בזרוע ולהרחיק את המקורבים בזרוע? כי היום אנחנו רואים השקר בכל, התקשורת משקרת בלי להניד עפעף, לא יודעים שיש דין ודיין וכולם ישלמו על זה, שאנחנו רק בני אדם. זה לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא זה הקדוש ברוך הוא שעשה לנו את החיל. לכן אנחנו צריכים לזכור את זה שהקדוש ברוך הוא זה שנותן לנו לעשות חיל. ואנחנו זוכרים את זה בעשר סחירות, שאנחנו אומרים את זה בסוף שחרית. ולכן, בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אנחנו מסתכלים, אומר, לכן אליהו נביא באחרית הימים, יבוא להרחיק את האותיות של השקר, כי אותיות שקר הן אותיות עוקבות, קוף רי שין, שקר. אבל אותיות של אמת הן רחוקות אחת מהשנייה, כי א' מתחיל את האלף ב', ת' מסיים את האלף ב', ומם זה באמצע של האלף ב'. הוא יקרב את האמת, שנוכל לראות את האמת מתוך השקר, והאמת זה גושפנקה דקות שבריחו, זה אמת. החותמת של הקדוש ברוך הוא זה אמת. וזה מופיע בתיקוני הזוהר. ובנות יקרות, האמת, בראשית ברא אלוקים, סופי תיבות, אמת. אשר עשה אלוקים בסיעת, אשר עשה אלוקים בסוף, ויחול השמיים וארץ וכל צבעם, בסיעת הדשמיה, בסוף, בסוף החלק הזה, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, גם הוא חתם, בסוף החלק של בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא חותם את השם שלו, גושפנקה דקות שבריחו, החותמת שלו זה אמת. ולכן, בנות יקרות, אנחנו רואים, רק רגע, אנחנו, אנחנו עוד נגיע לזה, אשר ברא אלוקים לעשות, ברא אלוקים לעשות, הסופי תיבות זה אמת, ואפילו לפי הסדר. ועליו השלום, גיסי מורי חיים יוסף שרבי, הוא היה לומר, אמת זה כוללת את כל עם ישראל, א' אשכנזים, ת' תימנים, ומם זה המזרחיים, זאת אומרת כל הספרדים, אז ביחד אמת זה כל עם ישראל. כל עם ישראל דבקים בקדוש ברוך הוא, דבקים באמת, נעשים כאיש אחד, בלב אחד, לא הביט אבן ביעקב, לא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו. לכן, בנות יקרות, אנחנו צריכים להתייחס, מה זה ההן? אז אנחנו עכשיו נלך גם לפרשת בלק,
וכתוב שם, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, אז זה שני אספקטים, שני פנים למילה הן. אז יש הן, שאם אנחנו בבחינת הן, אנחנו לא מאוחדים, כמו שתי האותיות האלה, הרי שבת אמרה לקדוש ברוך הוא, בא לפניו אמרנו ריבונו של עולם, לכל הימים יש בן זוג, ליום ראשון יש לו את יום שני, יום שלישי, את יום רביעי, יום חמישי, את יום שישי, אין בן זוג. אני בודדה, אמר לה הקדוש ברוך הוא, הבן זוג שלך זה ישראל. יותר משל שומרו עם ישראל את השבת, השבת שמרה עליהם, וכתוב שאילו היו שומרים עם ישראל שתי שבתות, מיד היו נגלים, ואין לשון, ואין כשאנחנו מאוחדים, אין לשון, ואין אומה שיכולים לשלוט בעם ישראל. אז בנות יקרות כתוב, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב, מה זאת אומרת? אומר על זה, הרדב"ז אומר כך דבר מאוד יפה, הוא אומר, רבי יעקב דוד בן זאב וילנסקי, על אבא שלום זכותו דגן עלינו, אומר, שכעם ישראל מתבדל, כי הרי מתבדל מן הגויים, זאת אומרת שלא לומד את הדרכים של הגויים, הרי מה רצו היוונים לעשות? שאנחנו נתבולל בין הגויים, ולכן היו גם אנשים שהתייבנו, היו מתייבנים, שקיבלו על עצמת התרבות ההלניסטית, התרבות שעוסקת בחיצוניות של האדם ולא בפנימיות שלו, והקדוש ברוך ורצו שאנחנו בעצם נלמד תורה, לא היה אכפת להם שנלמד את התורה אם אנחנו לא מייחסים לזה כוחות רוחניים, אנחנו לא מייחסים לזה שזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מורשה, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, הם לא רצו את הפן האלוקי שנמצא בתוך התורה. אם חס ושלום היינו לומדים את זה כספר היסטוריה, אז לא אכפת להם. הם רצו לבולל את עם ישראל. אבל השם, ברוך השם, שומר על עם ישראל. אנחנו ממשיכים במסורת ישראל סבא. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ובזכות זה, אם עם ישראל, אם חס ושלום עם ישראל לא לומדים תורה, אז הקדוש ברוך הוא הם לא לומדים תורה ולא שומרים שבת, הקדוש ברוך הוא מחזיר את העולם לתור ובואו. אין קיום לעולם בלי עם ישראל. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל עם ישראל שילמדו תורה. ולכן אנחנו הכתר של הקדוש ברוך הוא, תרי"ג מצוות דאורייתא, שבעים מצוות דרבנן, ביחד 620 מצוות, כתר, כמניין כתר. והאומות העולם נתן להם הקדוש ברוך הוא שבע מצוות בני נוח. לכן אומר על זה הרדב"ז, שעם ישראל משולים לאש. אנחנו רק שבוע שעבר קראנו את חזון עובדיה, ועובדיה הוא היה גר אדומי, וכתוב, ויש שם רק פרק אחד בתרי עשר של עובדיה הנביא, בפסוק י"ח כתוב, היה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, זאת אומרת שעם ישראל משולים לאש, ואומות העולם משולים למים. ולכן כתוב בישעיהו פרק י"ז פסוק י"ב כתוב, הוי המון עמים רבים כהמות ימים יהמיון, ולכן הם משולים למים. ואנחנו יודעים רק כשיש מחיצה בין האש למים, המים לא מכבים את האש, אז אם אנחנו לוקחים קומקום ושמים בו מים והאש בוערת מלמטה, המים, האש מעדה את המים, אבל אם אין כלי, אז המים ישפכו על האש ויחברו אותם, ולכן חייבת להיות מחיצה. עם ישראל, בני בכורי ישראל, צריך ללכת על פי מסורת, ישראל סבא. אברהם, יצחק ויעקב בסייעתא דשמיא. על פי מסורת סבא, אם זה בתורה ומצוות, ואם זה במעשים טובים בעזרת השם. ועל זה אומר הנציב מוולוז'ין, רבי נפתלי צבי יהודה ברלין, אומר, הן עם לבדד ישב, כשעם ישראל לא מתערב בגויים. זאת אומרת, שהוא לא לומד מהם, אלא ממשיך במסורת ישראל סבא, הגויים מכבדים אותו. זאת אומרת, יש להם, ויש לעם ישראל מנוחה וכבוד מהגויים. למה? מאחר שהם מפחדים מעם ישראל, כי הם מבינים שהקדוש ברוך הוא נמצא איתם. לכן, בנות יקרות, אנחנו צריכים ללמוד בזה, שחס ושלום, אם אנחנו מנסים להיטמע בין הגויים, אז מזלזלים בעם ישראל, ואנחנו רואים את זה. ובייחוד הלאומי שלנו, ולא מתייחסים לזכות שלנו על ארץ ישראל. אנחנו רואים את זה הכל מסביבנו, ולכן בנות יקרות, חשוב שנזכור מי אנחנו. ועם שלא יודע, עם שאין לו עבר, אין לו לא הווה ולא עתיד. ואנחנו הילדים של אברהם, יצחק ויעקב. ואבינו שבשמיים זה הקדוש ברוך הוא. אז כדאי שנחזור לשורשים שלנו ונזכור מי אנחנו.
אז מה השם רוצה מאיתנו? אנחנו בבחינת הן, הן. זאת אומרת, זה אותיות שלא שאין להם בן זוג, אבל אם אנחנו זוכים, ואם אנחנו בבחינת שאין לנו בן זוג, זאת אומרת שאנחנו לא מאוחדים, ואנחנו יוצאים נגד, אחד נגד השני, אז אנחנו לא עלינו, אנחנו רואים מה קורה. אבל אם אנחנו הן, בבחינת הן, ולא מתאמים בין הגויים, אלא בבחינת הן, שאנחנו מובדלים מן הגויים, ואנחנו הולכים במסורת, הולכים על פי מסורת ישראל סבא, אז בסייעתא דשמיא אנחנו זוכים לראות ישועות גדולות, בבחינת הן, השם ילחם לכם, ואתם תחרישו. אז בנות יקרות, אנחנו צריכים לזכור את זה, ואנחנו בואו נסתכל מה זה עוד הן. אנחנו הולכים לפרשת בלק בכיסא רחמים, והוא מצטט בספר מעשה רוקח, על המשניות מסכת קנים, דף קוף יוטט, שיש בשמיים, תף תף קוף נון ה' רקיעים, 955 רקיעים, כמניין השמיים, זאת אומרת, בגימטר שווה לשמיים, והשר מתת, יש לו רשות להילך בתף תף קוף רקיעים, זאת אומרת, ב-900 רקיעים, ולכתוב זכויותיהם של ישראל, אבל בסימן הן, שהי זה 5, נון זה 50, 55 הרקיעים מעליהם, אין לו רשות להיכנס. אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יושב שם. וזהו הרמז בחומש דברים פרק י' פסוק י' ד' כתוב, הן להשם אלוקיך השמיים ושמי השמיים. כי השמיים זה מניין 950 רקיעים. השמיים זה מניין 955 רקיעים, ואנחנו רואים יש לאליהו נביא יש לו רשות להיכנס באילו הן רקיעים. אז כתוב כמו שנאמר, אם כבנים מסיתרא דאליהו, ואם כעבדים מסיתרא דמתת. אם נוטריקון א' אליהו מ' מתת. אז בנות יקרות, בעזרת השם, לכן חשוב לדעת בסייעתא דשמיא, שאם אנחנו זוכים ואנחנו מאוחדים, אנחנו מצליחים להגיע עוד בהן רקיעים, ואליהו הנביא מעביר אותם לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יושב שם ורושם, ואלה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יושב שם בהן רקיעים, ונרשמים הזכויות של עם ישראל. לכן בנות יקרות, כשאנחנו מאוחדים, אין אומה ולשון יכולים לגעת בעם ישראל, אז איך נהיה מאוחדים? בבחינת לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, אז אלוקיו. אז אם אנחנו משלילים את החלק הראשון של של הפסוק, אנחנו מגיעים, השם אלוקיו עמו, השם, זאת אומרת, השם מידת החסד, אלוקיו מידת הדין, היא נמצא עמנו. למה? כי השמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מאחר ואנחנו מאוחדים, אנחנו אחד. ולכן, בנות יקרות, בואו נסתכל על מה שאמר רבי לוי יצחק מברדישב, סנגורם של ישראל. הוא אומר כך, צהורי, שהקדוש ברוך הוא מעיד, שיש מעיד כאן על הקדוש ברוך הוא שהוא לא הביט אבן ביעקב, זאת אומרת, הוא לא ראה רשע ביעקב, ולא עמל, ולא ראה פגם בישראל. מפה אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא מחפש את הזכויות של עם ישראל. ואם הקדוש ברוך הוא עושה את זה על אחת כמה וכמה, קל וחומר בשר ודם, שאנחנו נלמד זכות אחד על השני, כי במידה שאדם מודד מודדין לו, ואם אנחנו מלמדים זכות, אז כל הגזרות, אם אנחנו כבשר ודם מוצאים נקודות זכות אחד בשני, כל הגזרות שיש בשמיים עלינו הן מתפוררות. ורק גזרות טובות יורדות לכאן. אם יש התערות הדלתת, יש התערות הדללה. כי אם אנחנו בתור בשר ודם, שיש לנו יצר טוב ויצר לא טוב, ואנחנו בכל זאת בוחרים, זה בחירה, לראות את הטוב אחד של השני, ולמצוא את ה... נגיד, אוי, הקדוש ברוך הוא, תראה איזה בנים ובנות יש לך, תראה איך הם נרתמים לעזור אחד לשני. בלי שום קשר אם הם שומרי תורה מצוות, לא שומרי תורה מצוות, חסידים מהחסידות הזאת או חסידות אחרת, ליטאים, כיפה סרוגה, זה לא חשוב בכלל, האומות רואים אותנו כעם ישראל. ואת זה למדנו במלחמת העולם השנייה, שעד ארבע דורות הסתכלו אחורה אם אדם הוא יהודי או לא יהודי. ולכן בנות יקרות, זה לא חשוב בכלל. ולכן חשוב שאנחנו נמצא את הזכויות של עם ישראל. אז אם אדם מלמד זכות, זאת אומרת, כשאנחנו דנים לזכות אחד את השני, אז על אחת כמה וכמה שבשמיים מלמדים עלינו זכות, ובונים על זה מגדלים בשמיים,
ולכן הוא אומר שבשעה שכל אדם ישראל רואה אך טוב אצל אחרים, זוכהו לקרבת אלוקים ומדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. וזה דברי רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, סנגורם של ישראל. יתרה על כן, רבי יצחק מבורקס אומר על זה, הרי שכתוב בזוהר הקדוש פרשת אחרי מות, שקודש בריך הוא ראית בישראל, חד הוא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא, התורה בישראל, כולם אחד. ולכן צריך למצוא את הזכויות של עם ישראל, ולא להסתכל על המחדלים של עם ישראל. הרי אנחנו כבר נמצאים במצב. אז מפה אנחנו בונים את עצמנו, רק נלמד מזה ונבנה את עצמנו כאיש אחד בלב אחד, כי עם ישראל הוא נשמה אחת, כולנו נשמה אחת, והשם אוהב אותנו, בני בחורי ישראל, השם אוהב את עם ישראל, ואם הוא מאיר אותנו בבוקר, גם אם אנחנו שומרי תורה מצוות, גם אם אנחנו לא שומרי תורה מצוות, זאת אומרת שהוא נותן לנו עוד הזדמנות לעשות תשובה. אז אדם ששומר תורה מצוות, התשובה שלו במידות שלו, והאדם שעדיין לא שומר תורה מצוות, בעזרת השם ישמור תורה מצוות ויתקן את המידות שלו. אז בנות יקרות, בעזרת השם, כתוב כך, הדן, כתוב במסכת שבת, דף קכ"ז, עמוד ב', כתוב, הדן את חברו לכף זכות, דנים אותו מן השמיים לזכות. במידה שאדם מודד, מודדים לו. זאת אומרת, מידה כנגד מידה. מה זה מידה? כנגד מידה, ראשי תיבות מכם. אז כל הגזרות שאנחנו באות עלינו זה מאיתנו. כי אנחנו לא ידענו להיות מאוחדים. והלכנו והפגנו ויצאנו נגד עם ישראל. ודפקו לנו בדלת. למה? כי יושבים האויבים ומסתכלים עלינו. ובמקום שאחים לא מאוחדים, בייחוד כשכל הגבולות שלנו יושבים אויבים, אז פשוט חשוב שזה אפשרות לקום עלינו. אז ברגע שאנחנו מאוחדים, אין לשון ואין אומה יכולים על עם ישראל. ולכן בנות יקרות, שכתוב, אומר רבי חיים מצ'אנז, האדמו"ר רבי חיים מצ'אנז, עליו השלום זכותו תגן עלינו, אומר, מדוע לא הביט אבן ביעקב? כי השם אלוקיו עמו, שאפילו בשעת החטא הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. כל המרצון של הקדוש ברוך הוא שנהיה ביחד, כאיש אחד, בלב אחד. ולא משנה שאנחנו שונים אחד מהשני. דווקא השוני הזה הוא זה שבונה את הכל. דווקא מתוך השוני אנחנו מעלים את עצמנו ברוחניות. ועל ידי זה מתקרבים אחד לשני. תראה הקדוש ברוך הוא, איך הילדים שלך אוהבים אותך. איך, כמה, מפעל של ציציות, מפעל של תפילין. כמה הילדים שלך אוהבים אותך. שהשם ירחם עלינו בעזרת השם, ויחזיר את כולנו בתשובה שלמה מעומקא דליבה. ולכן אנחנו הולכים עכשיו לפרשת בעלותך, ופרשת בעלותך כתוב, כי השם דיבר טוב על ישראל. אומר על זה רבי צבי אלימלך שפירה, בספרו איגרא דחלק, הוא אומר כך, בכל המקרא מצינו רק שתי פעמים את הביטוי דיבר טוב. איפה? אחד זה בפרשת בעלותך, כי השם דיבר טוב על ישראל, והשני במגילת אסתר פרק ז' פסוק ט' כתוב, דיבר טוב על המלך. מפה אומר רבי צבי אלימלך שפירה, עליו השלום זכותו כתגן עלינו, הוא אומר, לעולם ראוי לו לאדם שידבר רק טוב על עם ישראל ולהימנע מלקטרג עליו, וכל מי שמדבר טוב על ישראל כאילו דיבר טוב על המלך, על הקדוש ברוך הוא. ולכן בנות יקרות, בעזרת השם, אנחנו רואים, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, כי השם אלוקיו עמו. זאת אומרת, כשאנחנו לא מדברים על הפגמים של עם ישראל, אלא רק על הזכויות של עם ישראל, קודם כל אנחנו מבטלים את הגזרות בשמיים שיש על עם ישראל, ומיד הכל מתהפך לטובה. אבל יתרה על כן, מיד השם אלוקיו עמו. וכשאנחנו מדברים טוב על ישראל, כי השם דיבר טוב על ישראל, אז מיד דיבר טוב על המלך. זאת אומרת שאנחנו מדברים טוב על עם ישראל, אם השם מדבר טוב על ישראל, על אחת כמה וכמה שבשר ודם ידבר טוב על עם ישראל, שנמצא את הזכויות אחד של השני. מה מבקש השם מאיתנו? מה רוצה השם מאיתנו? שנלמד זכות אחד על השני, שעל ידי לימוד זכות אנחנו מבטלים את הגזרות שיש בשמיים, ואנחנו מורידים גזרות טובות לכאן על ידי לימוד זכות.
בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יסתום את כל פיות המקטרגים בין למעלה ובין למטה בעזרת השם, ונמיד למד אך ורק זכות על עם ישראל. וכשאנחנו מלמדים עם זכות על, מלמדים זכות על עם ישראל, אנחנו בבחינת דיבר טוב על המלך, שמדברים טוב על הקדוש ברוך הוא. למה? כי אנחנו בני בכורי ישראל והשם אוהב אותנו, ואין כמו עם ישראל. אני מבינה למה השם אוהב אותנו, לכן נתן לנו הקדוש ברוך הוא כתר מצוות, תרי"ג מצוות דאורייתא וזין מצוות דרבנן ביחד, כתר מצוות בסייעתא דשמיא. אז בנות יקרות, מחר ואנחנו מדברים ורוצים כולנו לעשות תשובה לפני השם יתברך, בואו ונסתכל. תדעו לכם שכל אחד מהימים, כל אחד מהימים של חנוכה הוא בעצם, אומרים המקובלים, שידוע שבכל ימי חנוכה יש מידה שפועלת. ומהי המידה הזאת? אנחנו הולכים לברכה יוצר אור. כשאנחנו, לפני קריאת שמע בשחרית, אנחנו אומרים, ברוך השם יוצר, ברוך אתה השם יוצר המאורות. אז בחלק הזה יש שמונה מידות. אז בואו נסתכל על המידות. כתוב, פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלאות, בסייעתא דשמיא. אז בואו נסתכל. אז כל אחת מהמידות האלה של הקדוש ברוך הוא, אומרים המקובלים, מקבילה לנרות של חנוכה. המידה הראשונה, פועל גבורות, זה כנגד הנר הראשון של חנוכה. כשאנחנו מדליקים, לחשוב על המידה הזאת של פועל גבורות, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יפעל גבורות לעם ישראל. נר שני של חנוכה, עושה חדשות, שהקדוש ברוך הוא יחדש עלינו בעזרת השם את כל הדברים שנמצאים בעולם. הנר השלישי, בעל מלחמות, שהוא ילחם לנו השם, בבחינת השם ילחם לכם ואתם תחרישון. הנר השלישי כנגד זורע הצדקות, שהקדוש ברוך הוא זורע הצדקות, יצרה לנו צדקות ויעזור לנו לעשות צדקות אחד עם השני, והוא יעשה צדקה איתנו במידה שאדם מודד, מודדים לו. אחר כך נר חמישי של חנוכה, תדעו לכם נר חמישי של חנוכה הוא נר מאוד חשוב, כי הנר הזה, נר חמישי אף פעם לא נופל על שבת, ולכן הוא נחשב כאילו החושך הכי גדול. שלום שלום לרחוק ולקרוב. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, גם אדם שנמצא במקום הכי חשוך, הכי רחוק מהקדוש ברוך הוא, באותו יום אפשר להצליח. לכן זה מצמיח ישועות, השם יכול להושיע אותו מכל מקום. אחד שיש לו סורים מאוד גדולים, אחד שרחוק מאוד מהקדוש ברוך הוא, ואחד שאפילו שהוא עובד את השם אבל יש לו סורים מאוד גדולים, זאת המידה מצמיח ישועות. השם מצמיח ישועות, השם כל יכול, הוא לא מוגבל, הוא יכול לעשות הכל, הוא ברא את העולם, הוא יכול לעשות הכל. הנר השישי, בורא רפואות, אז זה בסייעתא דשמיא. על זה אומר רבי נחמן מברסלב בסייעתא דשמיא, אומר כך, רבי נחמן היה קורא לחנוכה ביקור חולים, וזה למה? כי זה מלך רופא נאמן בגימטריה להדליק נר חנוכה. אז רבי נחמן מברסלב עליו שלמה היה קורא לחנוכה ביקור חולים, וזה למה? כי בחנוכה יורד הקדוש ברוך הוא לנשמות הכי חולות, גם מבחינה גופנית וגם מבחינה נפשית. והיום המגפה של העולם זה חולי הנפש, זה פשוט חולי הנפש. אנשים לא רוצים לראות את האמת, הם דבקים בשקרים ובכל מה שבצד של הסתרה אחרה. אז היום המגפה של העולם זה לא מגפה גופנית, אלא מגפה רוחנית. ולכן, כי בחנוכה יורד הקדוש ברוך הוא לנשמות הכי חולות והעצובות, והעצובות שלו מרפא אותן. לכן תרבו בתפילות בחנוכה, תפנו לבורא עולם בתחנונים ותזעקו כל אחד את האור שהוא מתפלל לו. אז קודם כל אור של משיח, לבקש מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. ואז בחנוכה אפשר לראות ניסים מעל הטבע. אומר רבי חיים פלאג'י, עליו השלום זכותו תגן עלינו, בחודש כסלם מצווה לבקש ניסים, כי כל השנה הנס הוא היפוך הטבע, כי אמנם גם הטבע הוא נס, אבל אנחנו רואים את זה כטבע, אבל תדעו שגם הטבע הוא נס, פשוט השם הוא מוכבה בתוך הטבע. ובכסלם בחנוכה הנס הוא טבעי לגמרי, זאת אומרת שגם הנס מעל הטבע הוא נחשב כטבע בחנוכה.
הרב דסלר אומר, עליו השם זכותו תגן עלינו, הטבע של ימי כסלב הוא שיקרו בהם ניסים. אתם יכולים יותר לעצמכם? לכן, בנר חמישי של חנוכה, שאף פעם לא נופל בשבת, מצמיח ישועות. ונר שישי, בורא רפואות, אפשר לבקש רפואת הנפש, רפואת הגוף, לכל עם ישראל. נורא תהילות, נר שביעי של חנוכה, נורא תהילות, בנות יקרות, שאנחנו בעצם מהללים את השם של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא. בעצם מה המצוות של חנוכה? המצווה של הדלקת הנר, וזה תיקון של הראייה בעיניים, והמצווה של הלל, הלל שלם, תדעו לכם, בחנוכה כל השמונה ימים אומרים את כל הלל, בשמחה ובחדווה אומרים את ההלל, אפילו פסח לא אומרים את כל ההלל כל הימים. רק ביום הראשון של פסח ובשביעי של פסח ובחוץ לארץ בשני הימים הראשונים ושני הימים האחרונים, אבל כל יתר הימים, כל המועד, לא אומרים את ההלל השלם. אבל בחנוכה אומרים את כל ההלל השלם. לכן בנות יקרות, נורא תהילות, נר שביעי. ונר שמיני, כתוב אדון הנפלאות. ניסים מעל הטבע בעזרת השם. ולכן אפשר להתפלל בחנוכה בעזרת השם לתשובה שלמה, הרי זה מעל הטבע, ניסים מעל הטבע, לתשובה שלמה שלנו, של הילדים שלנו, של הקרובים שלנו, של כל עם ישראל ואיתנו כל העולם כולו. אז כתוב, הרב דוד בר ששת שליט עליו השלום, עליו השלום זכותו תגן אלינו, ראש ישיבת חצות לילה בכותל, הוא אומר כך, ושבו בנים לגבולם. אז מה זאת לגבול? איזה גבול? גבול הקדושה. אז יש סגולות בדוקות ומנוסות שכדאי דווקא לעשות אותם בימי חנוכה. וזה סיפור של הבעל שם טוב. באו להתייעץ עם הבעל שם טוב ולהתברך ממנו שהבן שלהם יחזור בתשובה. אמר להם הבעל שם טוב לקחת חתיכת בגד של הילד ולהפוך אותו לפתילה, ובמקום לשים פתילה לשים את החתיכת בגד של הילד ולהדליק את הנר עם זה. ועם זה הילד יחזור בתשובה. ודווקא כשאמר הבעל שם טוב לאותו זוג, באמת זה מה שהם עשו, איך שהדליקו את הנר, הבן נכנס לבית ואמר שהוא רוצה לעשות תשובה. ובסייעת הדשמי בקרוב אצל כולנו. הדבר השני שאפשר בכל ימי חנוכה, ליד הנרות, מלבד הסגולות שדיברנו עליהם לקרוא את התהילים, אפשר לשבת ליד הנרות ולקרוא את כל החלק של בראשית, של בריאת העולם. מבראשית ברא אלוקים עד אשר ברא אלוקים לעשות. לקרוא את זה, למה? בכדי לחדש, שיהיה חידוש, שכל הקליפות ירדו מהנשמה, שאנחנו מבקשים שהקדוש ברוך יחזיר בתשובה שמה את כל עם ישראל, ובתוך כל עם ישראל, שאנחנו נזכיר את השמות של מי שאנחנו מבקשים שיחזור בתשובה, ומבקשים על הילדים שיחזור בתשובה שלמה, ושהירידה תהיה לצורך עלייה גדולה. כי זה מתחיל מיום הראשון, בראשית פרא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ אתה תוהו ובוהו, אז אם הילד הוא לא בתשובה, אז הוא נמצא בתוהו ובוהו. וחושך על פני תהום, ואנחנו מדקים את הנרות בחושך, בצאת הכוכבים, ומוציאים אותם בחוץ, שיאירו את החושך. ולכן, ואחר כך אנחנו מסיימים, באיחול השמיים בארץ, אשר ברא אלוקים, עד אשר ברא אלוקים לעשות. ולכן זה התיקון, אז שהירידה תהיה לצורך עלייה, ממש לבקש מהקדוש ברוך הוא. ועוד סגולה, שהבעל והאישה יקראו ביחד שלוש פעמים מזמור למתת בתהילים, ובכל יום בחנוכה ליד הנרות הדודקים, ואז יבקשו את הבקשה לאותו ילד, ובסייעת הדשמי נזכה כולנו לראות ישועות מעל הטבע, שבבחינת השם ילחם לכם ואתם תחרישון, ואנחנו נזכה לראות את כל הישועות של הקדוש ברוך הוא מעל הטבע, ונזכה לראות מלכות שמיים ומלכות בית דוד ובניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן, ונזכה לראות את המנורה דולקת בבית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. בנות יקרות, אז מה רוצה הקדוש ברוך הוא מאיתנו? ללמד זכות על עם ישראל, במידה שאדם מודד מודדין לו, שאנחנו נדבר ונלמד זכות, לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה... רק שנייה. לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו.
בעזרת השם שנזכה להיות מאוחדים כאיש אחד בלב אחד, ועל ידי זה אנחנו נבנה את בית המקדש, כי בית המקדש חרב, בית המקדש השני, על שנאת חינם, שבעצם לשון הרע ששקולה לשלוש עבירות שנאמר עליהם, ירד ובל יעבור, עבודה זרה, את שפיכות דמים וגילוי עריות, תתארו לכם, זה לשון הרע. ולכן אומר יעקב אבינו ליוסף, לך נא, לך נא, ראה את שלום אחיך. אז אנחנו בעזרת השם, כאילו הקדוש, כאילו יעקב אבינו מבקש מכל אחת ואחת ומכל אחד ואחד מאיתנו, לך נא, ראה את שלום אחיך, שנלמד זכות אחד על השני, בבחינת לא הביט אבן ביעקב ולא רעמן בישראל, השם אלוקיו עמו. אז נתבשר בשורות טובות, נזכה בעזרת השם לבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן, נזכה בעזרת השם לקדם את פני משיח צדקנו ברחמים מועילים במהרה בימינו אמן, אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יתרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים, ואחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, עומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוצא מצרה לרווחה ומאפלה לאורה, משבוד לגאולה, השתה בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. חנוכה.